סבתא, מה את עושה? אז ככה מוריאל, הבטחתי לך, ואם דוד יבוא, ואם אימי שרה יבואו, שאני עושה לכם עוגת שוקולד לשבת. אז הכנתי בצק, קמח, שמרים, סוכר, מלח, מים וביצים. הבצק תפח, ואני עכשיו מתעסקת במילוי. אני חוצה את הבצק לשניים, ואני מרדדת אותו. אני מתחילה כך, צריך תמיד לקמח, יותר נעים לעבוד ככה כשמקמחים, לכן הקמח נמצא לידי כל הזמן. אני מביאה מערוך, ואת תראי ותלמדי, שתהי גדולה תכיני לי. הנה המערוך, אני מרדדת לצורה מלבנית או מרובעת, זה לא משנה. בצק מאוד נעים לעבוד איתו, וככל שמרדדים אותו דק יש מקום ליותר מליט. הפעם אנחנו נעשה שוקולד וחלבה. אני אשתמש בממרח שוקולד ולא שוקולד שאני מכינה לבד. אני רוצה לסיים אותו לפני החגים. הנה, הבצק שלי מרודד. יש לי פה, זה נראה לי טוב, או ממרח אגוזי לוז וקקאו. יופי. יש לי בממרח שוקולד, שגמרתי יותר מלא בתוכה. אני משתמשת בממרח אגוזי לוז, חלב עברית, ואני שמה שכבה נדיבה מאוד, ככה שיהיה לכם מתוק